היי, שלום. אז אנחנו השחקנים של ההצגה בוא אליי פרפר נחמד של תיאטרון המדיאטק, וזאת הצגה שמספרת על זחל בשם חזי, שיום אחד מבין שהוא יהפוך להיות פרפר, והוא נורא מפחד ונבהל, והוא לא רוצה להפוך להיות פרפר, הוא רוצה להישאר חזי הזחל, ואז הוא מחליט לעצור את השמש. רגע, אם אני אתפוס את השמש, אז היא לא תשקע, ואז היום יעצור. ואני לא אשתנה? כן, אני אשאר אני, חזי הזחל. החלטנו לקחת את הסיפור הזה בעצם העניין של התמודדות, של ילדים עם שינויים. ושינוי הוא לאו דווקא מעבר ממקום למקום, או מגן לגן, או עלייה לכיתה א', שינוי יכול להיות גם שינוי של צמיחת שן, שינוי גופני, זה יכול להיות גם התמודדות עם אח קטן שצריך להגיע לעולם. והחלטנו להביא את הדבר הזה לבמה, על ידי זה שהפכנו את הדמויות של החיות לכל מיני ילדים בסגנונות שונים. יש זחל שלא רוצה להיות באמת פרפר, שזה הסיפור המרכזי, אבל הוא פוגש בדרך אפרוחית, שאימא שלה נותנת לה פתאום ביצה, והביצה היא כמו אח קטן שעומד להיוולד, והיא מפחדת להיות אחות גדולה, כי אם היא תהיה אחות גדולה היא לא תקבל את תשומת לב. אז היינו צריכים לחפש את הילדה הקטנה הזאת שלא רוצה לגדול. אבל ממש לא רוצה לגדול. לא רוצה חיים כאלה כמו של הגדולים, כל היום כמו מטוטלת רצים ממהרים, מן הבוקר עד הערב רצים לשום מקום, ואני עדיין ילד יכול... הסיפור של הפרפר הוא החיה אולי הכי מיוחדת בטבע מהבחינה הזאת, שהוא עושה שינוי כל כך חד וכל כך משמעותי. מה זה? להפוך מזחל לפרפר, לדבר האחר, להיות אח גדול, מה זה אומר? מה זה אומר עליי? אם אני מאבד את עצמי, את המקום שלי? אז אני חושב שנתנו ביטוי במחזה הזה, ומה שנהפך להצגה המקסימה הזאת, להראות שזה בסדר, שכולם עוברים את זה. אבל אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני, תמיד נשאר אני. החוויה של לטפל בשירים, שבעצם הם שירים של הילדות שלנו, שגדלנו עליהם, כל השירים מהתוכניות שכולנו ראינו ואהבנו, וזה נורא כיף עכשיו להעביר את השירים האלה הלאה. בשיר של הכי כדאי להיות קטנה, שיר שמאוד אהבתי בתור ילד, בהצגה שלנו שרה אותו האפרוחית ואימא שלה. אז גם נתנו לו בעיבוד טיפול כזה, קצת תרנגולי כזה, יש כזה כלים כאלה שנשמעים כמו טוק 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 טוק. הכי כדאי להיות גדולה. להיות קטנה. להיות גדולה, זה הדבר הכי נפלא. להיות קטנה. אז בהצגה יש שחקנים שמשחקים תפקידים של חיות. והמטרה הייתה למצוא את האיזון בין הבן אדם שמשחק לבין החיה שהוא אמור לגלם. אז אני ראיתי הרבה סרטי טבע, National Geographic האלה, וחיפשתי דברים בחיה שאולי אפשר להכניס לשפה של הבן אדם, כמו למשל בזחלים. ולדוגמה, משהו בתנועה שלהם הוא קצת יותר חלקלק, קצת יותר עגול, ההליכה היא לא בדיוק ישרה, היא קצת קו עקום יותר, או התרנגולת, לדוגמה, והאפרוחית, שהן הרבה משתמשות בשפה של תרנגולת, וגם תוך כדי הדיבור לפעמים יוצא להם איזה ניקור שתיים, או איזה נשיקה ניקור. וגם בעכבישה, שהבגד עצמו הוא מאוד מאוד מרשים, וניסינו להחיות את הבגד הזה, לגרום לו לראות כמה שיותר טוב על הבמה. האתגר שלי בעיצוב תלבושות היה עיצוב של חיות. יש לנו פה הרבה דמויות של חיות, והמטרה שלי כמעצבת היה ליצור תלבושת שיכולה לעזור לשחקן להוציא את החיה הכי טוב עם הגוף שלו. אצל הטלפים לקחנו מטריה פשוטה שלכל אחד יש בבית, גזרנו אותה, והתנועה של המטריה בעצם מייצרת תנועה של כנפיים של הטלפים. עכשיו אני אראה לכם בעצם איך כל אחד בבית שלו יכול לקחת מטריה ולייצר כנפיים של הטלף. אני גוזרת אותה. משולש מצד אחד. מסובבת אותה. וגוזרת משולש. עכשיו יש לנו כנפיים של הטלף. ועם תנועה קטנה, אנחנו מקבלים את התנועה שלהם. חשבנו על התהליך שעובר זחל, שהופך לגולם, שהופך לפרפר. ולכן גם לקחנו איזשהו כיוון של מניפות. למשל, בנינו עלים בתפאורה שנפתחים ונסגרים כמו מניפות.
או שמש גדולה שנפתחת ונסגרת בטכניקה של מניפה. וזה יצר איזושהי שפה אחידה לכל ההצגה. חסי! חסי! חסי, אני לא מאמינה. תראה אותך, אתה פשוט... אתה פרפר מדהים, חזי. אתה הפרפר הכי יפה שראיתי בחיים. באמת? בשבילי היה לגלם את חזי, זה היה מעניין, כי זה לקח אותי קצת לילדות שלי בתור ילד, שעברתי הרבה מקומות. וכל פעם, אני זוכר שכל פעם הייתי צריך לעבור מכל מקום, זה היה בפנים המון המון פחד מהדבר הזה של המקום החדש. אבל שאני נזכר במקום שלי, אז דווקא כל פעם מחדש שעברתי למקומות חדשים, דווקא גדלתי והתעצמתי ודווקא זה עשה לי יותר ויותר טוב. וגם חזי בסופו של דבר מבין שבאמת לגדול זה לא נורא, והוא פורס כנפיים. הוא מבין כמה זה מדהים להיות פרפר, כמה זה דווקא טוב לגדול ולהשתנות. אז זה הצגה, דווקא על המקום הזה של להתגבר על הפחד הזה ודווקא לקבל אותו ולאהוב אותו.